אחת. אוקיי, כולם, מה ישמע? היום אנחנו נעשו בסרטון. ורק שתדעו, אני עליתי היום, נתתי אותך 25. שזה קלף כרטיס חדש. וגם... הנה רואים? כן, וגם... אני אגב, וגם... וגם גיליתי שהמוזיקה שהניתן היא מפריעה. ברק. לא, יש גם קודריות. הוא עושה על הבאז אולטי, שלבאז היה את הכדור ליד השער. איזה מטורף. זה היה מטורף. אימא'לה. אני במכה לאולטי טוב. אני יכול לקפוץ עליהם. ילדים רשעים! שלא חברים, ראיתם מה היה כאן? לא אכפת לי שלי. אף אחד. לא אכפת לי. חברים, ראיתם מה היה כאן? אומייגאד! לא! נכון, אפשר לראות את זה. החדלתי את זה חברים. יואו, איך החדלתי את זה. האולטי כזה, זה יכול לעזור כל דבר. שלי יכול. גם לילי. רוץ כלבים! Let's go. כמה אני בא? כמה אני... קודם היה לי 9. קודם היה לי 9. וואו! אני אין גשר. רגע. אני 1000 יפות טוב. יש לי לכל הדמויות כוללת. אוקיי. The cycle of pain begins. חברים. אומייגאד! רוצים לראות? אומייגאד! כזה מטורף. רק תדעו. זה, נו. אוקיי, אתה יכול לצלם את המשתמש לרגע? למה? אני אתן לך. הוא 174. כן, 174. אוקיי, ובלוד הפסקינים יש לי את הכל חוץ מהנורים. אני לא מאמין שולטי. בוא, לפני שקיבלתי אותו את הסקין, קיבלתי אותו את הקורנור שלו. כזה טורף, ואני לא... בוא נראה כמה יש לי. כמה סקים יש? בוא נראה כמה יש. עוד סקים. הוא כבר רב. 1, 2, 3, 4. שלל הסקינים מובטחים. מה זה אומר? אפשר לקנות אותו. אוקיי. איך לא 23? הרגע פתחתי אחד. פתחת אחד? נכון. חשבתי שאני ב-120 חשבתי שזה נותן לך כמה נו, התבלבלתי רגע. אם זה היה נותן לך כמה היית אמור להיות עכשיו אחד. אומייגאד, הייתי איזה 230. עשיתי בכוונה את הגלגל שלי לבחור. למה עשיתי את זה? אוקיי, יש לנו כל שנה נורא. אחד. סבבה, אחד. אני סתם מצליחה. יאללה, חשבתי שהוא עושה מצחיקים לראות, ראיתם? אז אני אבוא מכאן. יש לי מלא.
זה השיטה, תראו. עושים ככה. יש לי שם מלא. ובאים אני לי לא כאן. יכול להרים. באים לי כאן. יואו, אחי, יש לי כאן מלא. תסתכל. אומייגאד. אני סתם עושה אולטי. מה תמסור לעצמך כל אולטי? רגע. מה אני אשיג כל אולטי מתאים? טוב. טוב לך. A star is born. אוי, את 4 דקות, פאזה, 4 דקות. אנחנו ממש פה בפושי, מה שנקרא. אוי, וואי. עופרי, תן לי רגע W. על ה-W. אז אם אני אומר לך תן לי W, אתה אומר W. אחי, אם אני אומר לך תן לי W, לא, לא הספקתי. עופרי, אם אני אומר לך תן לי W, אתה ישר אומר תן לי W. עכשיו, אם אנחנו מתחילים את אותם מתחילים שבוע. גאדג'ט של השם. מטר למעלה בגלל שהוא נסתף. זה של ה... אבל הם העטו אותי ולא הייתי מצליח. אוקיי, עדיין נשאר אותי. אומייגאד. תתן לי הטבע. סבבה? רגע, הוא מבזבז לי זמן מה... איזה חתיכה. מה, הוא רק התחיל את הקרב אחרי. אוי, תסלק אותו. תסלק אותו. Has anyone seen my little Spartan? עוד 2 דקות ו30 שניות, היי בבית. נשמע ככה וזהו. חייבים את זה. צ'אט. הוא היום 1000 עם לילי. יוקרה עם לילי. חייב להיות יוקרה עם לילי. אוקיי, זה משחק קל, זה נראה... אני לא קשה, אבל זה אמור להיות. די כאן? לא. והיא ברמה אחת. זה יותר ממך? זה לא יותר. מה? ניסענו? לא. שקוראים לו... אוקיי? תגיד, איתן צופה בנו. בואו תפסיקו. אם הוא לא צופה בנו, אוקיי, זה גם אתה. לא, זה לא... לא היית מהצופה. למה שמתי גאדג'ט? שוב את... יו! מישהו משק? לא! עדיין יש עוד דור אחד. שכדור יעבור. לא, למה זה גם כולל גם? אבל, כאן. לא קיבלתי את זה למה אני יש לה ביתה. נופלים וקרה לכל העולם ובמירה וקורא בעידות נכון ביוטיוב לא, ביוטיוב אנחנו חושבים בכלל שישראל
ישראל נגד איראן. נגד פלסטין. זה לא. ביי גוי! אתה רואה את זה? מה שאומר שם זה לא טוב. Defeat! זה משהו זוועה. טוב, נגמר הרקע זמן. יש עוד 4 משחקים. ואז 4 משחקים. אני זוכר אותו, תגמר בזה. זה לא נותן לי, אני Step right up to לא your נותן doom! לי ואני לא יודעת אוקיי, let's go. אוקיי, זה אוקיי, אין. עושה פה לייב של שעה, עכשיו אנחנו כובשים. אוקיי, זה יהיה. אני רוצה שעוד סרטון שיעשה למעלה. אם אתה עושה סרטון, זה יגיע לזה. אתה צריך לקרוא לזה לייב. אם אתה קורא לזה סרטון, אתה מגיע ללב, למה? אתה צריך לכתוב לייב. אבל לא כתבתי. כי זה יהיה לייב. בוא נחליט שעכשיו זה הלייב הראשון שלנו. אנחנו עושים סרטון ארוך. היה לי סרטון Nice piece of אתגר יותר טוב בלילים. סתומה. nice piece רוב לחתיכת במקום חתיכת חתול, לא רוב. אחי, לא הספקתי להשיג 3 עוד הפעם. בוא תחזיק בואו. nice piece of work! חושב שהוא. Victory! תפסתי זה. אני בודק את הפרופיל שלו. גם לא אני. את הפרופיל. זה לא אכפת לנו פאזל. אני 56,500. הוא טוב, פאזל. לא, פאזל תביח עליו, לא צריך. Such audacity! אחי, אני על 56. זה לא טוב, זה לא יפה תביח. אני על 56,599. בוא נראה אם זה לייב עד שאימא של פאזל תשאיר אליו. בוא נראה אם זה יימשך לשעה. מעניין לי אם זה כדי שזה יהיה לייב. שרדתי, גזי. יש מצב 90% זה מספיק לאייטק שלי, הוא יורד איטי וממלא. למה נתת את זה? גאלק. אבל אני מה? מריו? איך קוראים לו? רק רציתי לזכות את זה פעם. אז כמה לחיים הוא שאני הורג אותך בעצמי. אני יודע, אני יפרוג אותך ואני עליך בבוט. קטן! איזה גול, 1-1. אחי, אני על 3. קבל 3. זה נראה שהם בוטים. יש לי 10. אוי! Victory! אחי, אין לי אינטרנט. הייתי בשנייה על גג. אין לי אינטרנט. מה זה?
רוצה משחקי הדבר. נשאלה חדש. שקיעת כתיב. חברים, נראה לי שיש לכם שגיאה. כתוב לי מחובר ללא אינטרנט. מה זה שטות? מה זה? מה זה קקה? תראה ממקום ראשון. עכשיו, מה זה קקה? 34,000. אתם רוצים לראות משהו מטורף? אז רוצים לראות משהו מטורף? תתפעל ממנו. רוצים לראות משהו מטורף? אז תתפעל ממנו. אחי, איך שלחת לו? 280,000 ו-270,000 ו-230,000. אחי, איך שלחת לו? די. זה לא יעבוד. ברו, איך שלחת לו? אחי. מה אתה צוחק? And total domination. אז תפתיע את בוא שתבין, יש 260,000 שהוא לא אישר. אתה יודע כמה זמן התשובה הוא? הוא כבר מלא זמן לא משחק. היא לא משחקת. אבל... אולי תודה אני סתם. לא אכפת לי בטרור. משחק עליה! משחק עליה! אני לא אוכל יותר סוכר. ביי. זה גם לא שוקולד. שמעתם? לא לאכול, זה לא יום. משחק עליה! בוא נראה את פעם. דווח לו על משתמש. אוי, סליחה, הכל בסדר. בתור Fear כאילו... is my finest weapon. רוצה שנדבר? לא יקרה את זה. עכשיו אנחנו ניתן בעולם, זה מצחיק. אבל, אוי, כן, מה? לא ידע מי הוא וגם לא ידע מי הוא. מה זה? זה מישהו בישראל. קוראים לו? לא ראיתי. עומר! היי, עומר. כן, הוא אמר זה נו. איך קוראים לזה? כמה סתם? נכון, אני אהב. ומיכל גם רוצה. כן, זה לא 60 יהלומים. סתם, מיכל. אחי, יש לו וקיגל. לא מבזבז קל. אחי, עד שלא יהיה גול. תביא סרג'ו שהורג אותך. תביא עוד של גוקו הורג אותך. תביא עוד של גוקו הורג אותך. אחי, ראית? אחי. הוא לא מסר לי, זה לא מסר לו. טוב, בוא נעשה תחרות. איזה גרוע, הוא טעות במקום. אל פפה. אחי, מצא לי גול. שלנו? בוא אני אעשה לו לפני. מה? אחי, תביא לנו. אחי, שמישהו יעשה כבר גול. שמישהו, אתה תעשה. רוצה שמישהו יעשה. אתה תעשה. בוא הגיע, אני לא מצליח. אתה תעשה. אחי, שמישהו יעשה גול. אני לא רוצה לדעת פה. שים כבר. יופי שלך יש. מי זה? כן, עכשיו. כל הקבוצה שלנו. כל הקבוצה שלנו. אחי, זה משחק אליה! יאללה בליגה!
הוא שונה לי. אני רוצה Defeat! איך הם... Here comes the sun. טוב, אין כבר. הלאה. יאללה כבר! אולי. מאוד. קשה. כך. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5, עלה, you wanna במה? בברול קצת כנראה, אבל קצת, בכדורגל אני חשבתי שזה משחק עלייה. צריך להביא שלי. אני שם את הגול השני, משחק עלייה. Here comes the sun. Oh my god! אחי, אין לך אפילו זהב. אין לך אפילו כזה של זהב. כן, אני לא רוצה זהב. אחי, את מי אתה מעלה ל-500? קורטני, וואי, ילדה. אני חייב לעלות. אחי, איך עובד? Let's go! יאללה, עופרי! אחי, ריבונו של עולם, תסתכל! סטאקים בגר. שיו. יו, ראית איך הרגתי? עשיתי טריקו בחלק. ויש בן אדם חד וחלק מדי. עשיתי את זה בכוונה. בואי נראה אתכם שמים גול. נו, איזה פייק יוצאת, את האולטין! מה זה את האולטין? עשיתי את זה. חושבים שהם שמים גול. כן, אני אשים גול כדי. אבל תעשו חלקים. עכשיו תשים את האולטין. תשים 4, לא, תחכה ל4. אז למה ראיתי את זה? אחלה. לא, ביוטיוב. אלו שלא נשארו בחיים. לא. The star is born. עשיתי את זה היום איתך. אוקיי, כמה אנשים מתבוררים שנקבע? עשיתי את זה בגאדג'ט. עשיתי את זה היום, אופי. יש לך 7 אנשים. יאללה! אני רוצה שתראה את המשחק הזה. תראו במשחק הזה. במשחק שלי, חכה. זה המשחק טוב. שתיהם לא זזו. נשבע, שתיהם לא זזו. אחי, הם לא זזו. אני הצלחתי שתיהם לא זזו. סתם קורה. אמרתי סתם זז. ואני עשיתי את הכל לבד, אתם מאמינים. וסינגו מאוחדים ריבונו של עולם. רגע, אופי, אמרת מתוקים אתה לא אוכל. מה? אמרת מתוקים אתה לא אוכל. גם חטיפים אני לא. די! למה חטיפים אתה לא אוכל? זה גם מתוקים, שוקולד, סוכר, הכל. זה לא טוב.
צורח עליי. סתם, אתה היית צורח עליי. אחי, הייתי על זה. יאללה, בצ'אט. הייתי על זה. יאללה. זה גרוע, חושב שהוא עשה את זה לבד. ירגו אותך בסוף של הגרוע. יש לו הקופל, הכל לבד. גרוע. אתם חטיפים לו, אתם מבינים מה זה בריא? אתם מבינים עכשיו מה זה? נראה לי שהוא מבין מה זה בריא, אני לעומת זאת. Here comes the sun. אחי, אף אחד לא יכול ללמד אותי לאכול דברים בריאים. אני מלמד את עצמי לאכול דברים בריאים. כן יש כאן אתגר. אחי, אבל... אני חייב אתגר הייפר. אני חייב אתגר הייפר. תראו מה יש לי לאתגר בינתיים. יש לי לאתגר את זה. רק את הכוכב כוח, רוצה לראות מה לי יש לי אתגר? מה? זה לא יש לי את הקוקה! עד לכוונה לא קניתי אותו כי הוא קצת מטומטם. זה אחי, כמו אתה מבולה עכשיו. אחותי נשבתה לי על סקיניה שבעיני יפה. היא יפה! היא קנתה לי את זה. אחרי שמעת מה נלקח שלו, רק 5. אני באתי אבל זה לא לך. זה יותר טוב לחייבת. זה יותר טוב. אחרי הפעם ראיתי את זה בקריאה. לא? אם אני מפתיע אותו אז זה נו, אז זה ראיתי. אוקיי, צדקת. אחי, אני כרגע מסתובב. אמרתי לך בולט הוא לא סתם גרוע. הוא היה אולי הוא סתם גרוע. בסוף. קצת גרוע. אחי, לכדור. הוא לוקח את הכדור מתקדם. לא, הוא פשוט לוקח את הכדור במתקדם. אלא אם כן. כמו צוות של אתגר של שלום. זה הוא עובד את אחד אחי, יפה זה. למה התמונה שלך עדיין לא? אני כל פעם בעונה החדשה זה העונה טוב, אחד ממליץ לך להיות מרוכז ולהתפקד. לא מאמין. אתם יודעים בסוף זה ברולסטאר. אחרי הכל זה ברולסטאר. Defeat! למה לא חשוב? לא, יהיה לי קשה לעלות. תקשיבו, יהיה לי... אתם יודעים ש... Has anyone seen my אם little לילי spark? הגעתי מ-0 עד 1000 בלי משחק אחד עם מישהו. אולי קצת מדורג. טוב, פן זה לא זז. וואלה. התחיל. כן, כן. אתה יכול לסגור את הדלת כשסגור? אני לא ינוס. מרשמלו. תביא. אחי, אני על 3. איזה מהירות. אחי, אני על 3. 4. אני רואה. אני רואה. אחי, אתה לא ראית איך בסוף הפרנק היה, הוא פחד את זה לצד. אחי, לא אכפת היה לך. לא אכפת לך. כן, ואני לא אכפת. כן, שמענו לך. חכה, אני מזמין איזה מישהו. כמו 498 הוא שחקן טוב. אני גם רוצה לבדוק אם יש לי מישהו להזמין. אבל אי אפשר כבר. Here comes the sun and רגע, לא. the moon. בטלפון. חכה, בא לראות. לא, אני מבינה. אחרי יש לנו מישהו 89 לפעמים. Lights, שימו shadows, חיים. and total domination. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, מי זה עובדים במילים? 2, 1. אתה יודע שיש מישהו בטוח
וזה קצת שם ישראלי. זה לא מייק, זה מייק, לא מייק. אני שמעתי. אחי, אמרת מי זה עובדים במלך ומלך? היא לא צועקת. והיא לא מצטרפת. כן? כן? איפה פה שלה? כנראה שכן. לא, שים עכשיו. זה יעזור לנו, ככה זה יעזור לנו. If only I could feel. וואי. ירגע את הגודל. איזה גול. לא, אף אחד לא שם לב. ואז תן לי עשית גול. תן לי לראות את הכדור שאתה שם. מעמד עם הכדור. לא, שהוא יחיה. יש לנו עוד אור? האם יש לנו עוד אור? טוב, יש לנו. אבל שם את הכדור, בא לי. על מי שמתי אולטים בכלל? על המד? כן. הרגתי אותה. איפה זה? לא כזה סתם. זה מגניב, זה... כך. איזה גדול! לסגור. היה לי קווים בבית. נראה אם הפעם פה... לא הבנתי, בודק עוד אותי, לא תראה. אחי, זה 32,000. 32,000 והוא גם תהילה תראה 3. אתה 42,000 ואפילו לא בתהילה. Has מה, anyone זה לא seen my מגניב, אתה אמור little להיות רק sparkle? ב-40 ומשהו, 48,000 בתהילה. אתה קורא לי. אתה היית אמור להיות ב-50,000 ואני ב-60. הלוואי וכבר היה קורה. המטרה שלי בברולסטאר זה 50,000 וביוטיוב זה לצעדים. מה אתה עובד 60,000? בגלל 60,000 אני אהיה בחברות תסתגלם אני כשאני אגיע לכם גם יהיה שר. אני רוצה לחזור אוקיי. מעשר. לא, מעשר. אבל 110,000 זה לא מגניב בכלל. לא יכולה לקורא. חגגנו את 100,000. לא, תגיד לי 10W. W וג'ט, שוב, הוא דיבר תודה רבה. אוקיי. כל הכבוד. שבת שלום. אוקיי, אחד ו... חזר. עדיין יש דורות, 2 דורות הבאים שיכולים לעצור את הגול הזה או שאנחנו איפה שאנחנו עוצרים את זה אנחנו מפסידים את זה עמדתי עליו חבל Who ordered the boss battle? רגע, הפעם, אם אני עושה 5 סיכות, כל הסיכות שלי אנחנו צריכים סקוויק שלי, גם אני עושה סקוויק את כל הסיכות שלי,
עמוד יש לי וגם יש לי בול בוחר. אוקיי, זהו. הפעם בוא נראה אם השיטה הזאת עובדת. בוא נראה. שמתי את כל הספיקות של חוץ מבוד. זה עובד. זה עובד. אוקיי, זה עובד. דבר ראשון זה עובד בדברים כאלה. השווארי הזה. לדעתי הוא קשור אליי. אין הבא. זה רק שאלה אחת. מה? למה אתם מבטאים? סתם זה בעיטה חשובה? לא? אוקיי, בוא נראה אם השיטה הזאת באמת עבדה. היי, לחדתי. שיטה של עמוד המוצא. אבל זה לא השיטה. השיטה של המסך פרנקו. היא להישאר בצד בריאו אבל שולדן. אם אני אתן בריאו שולדן. מישהו שם שומר לו. ארי שומר. פר שומר. איזה פר. הוא... לא תופעה. איזה כיף איזה גול. איזה כיף איזה גול. יש קופסת קולומבו. אוקיי, זה לייב פתוח. כולה. אם אנחנו נהיה כאן לפחות שעה. לא! תפס את זה. לא יודע, אבל לא חיבדתי. תגיד מה הייתי חייבה. נכון, באתי. אוקיי. מה? אוי, את הכדור, לא אכפת. חמי, נורא. אני הורגת עליי. גול. יופי, הצלתי את הזה. גול. עדיין. אז כמה פעמים לא, אתה לא כזה קרה. השיטה עבדה! שוב, השיטה עבדה פעם. תפריד את תפל ביום. 2, רגע, 3, אני עושה את השיטה מקודם עבדה, אז היא תעבוד לו עכשיו. ו4 שלי. אורי, תסתכל מה עשיתי. ביום גם עשיתי יוקרה 25, גם סכים זהב למדי. גם מישהו במועדון שלי הגיע ל-2000 עם בבל, גם מישהו במועדון שלי הגיע ל-2000 עם אורי. Such audacity from a mere clown. ועוד כמה. הוציאו אותי מהמועדון שלנו. חברים האלה. נכון. איזה מטורטלים. מה זה היה מטורף? כנראה הם גם הוציאו אותי שמתמנה. לא הוציאו אותם, כי הם היו פשוט חברים שלנו שתי בעיות שגם אותי. הם עשו אותו תוך מסיבים, אין לנו פשוט הקיקו אותי מהמועדון. אבל מה אם יש 38 במקומונים ובמועדון שראיתי? אני הייתי במקום האחרון. איפה אותו? לא הייתי אותו, המקום האחרון של מקום 29, הם לא חברים שלהם, הם היו סגן. פשוט העלו את זה ל-70,000 והקיקו אותי מהמועדון. למה מה זה מוקדם מדי, אחי? הם היו מקום 190 בארץ. הם היו חייבים לעלות את הרף. הם לא חייבים לעלות. למרות שלא הצטרכו את הרף. רגע, זה מועדון ישראלי. אולי כי זה חבר שלהם מהבית זה מדינה לדעתי שלא אוהבת אותנו. פיר. לא פיר. יש לי אולי של אחד. איזה הצלה? חזק, לא. איזה הצלה? לא. מה? Defeat! לא הייתם יכולים לראות את זה. תדבר לי. לפחות 550. Fear is my finest weapon. אוקיי, לא עשית את הסיכות. אבל לא צריך את הסיכות, ידע לך
אני? עולה באש זה כואב. עולה באש. אני עולה באש, גם אני הולך בבית. יאללה. יאללה, אני הולך. טוב, הוא טיפה. כי אתה רוצה לראות מה אני אעשה עם זה? ככה! הוא עובד בקר. לא מאמין לך. שים עליו. למה לא רק את זה? פעם אני כועס. כפול 2, כפול קאמרה, כפול סון גוקו, כפול סון גוקו בו אולטרה אינסטינקט שלם. אין לך אכפת, אני כועס פז. אני כועס. אני הופך לסון גוקו אולטרה אינסטינקט שלם. אבל אני שמתי את הסיפור. פז אבטר בלא יודע. אולטרה אינסטינקט עם כל השיער הזה, זה ההתפרעות הכי גבוהה לדעתי. גם אנחנו מחזיקים על המשחק הזה. אני הורג אותם. אני מדבר. ואין לי מתן בזה. לא, כל מיני אנחנו משחק הזה. כל בן אדם במשחק הזה. עכשיו אתם לא, על כל בן אדם במשחק. תפסתי של ג'סי, אני מרוויח לכם, זמנת אותי בכל הסרטון. שובי בו. שנייה רגע. תקשיב מה בא לי. Has anyone seen my little sparkle? את זה בא לי. Here comes the sun. בבקשה, אני חייב לעלות ב3. אז עד שאתה עולה ל3. זה הכי טוב שלי. אוקיי? זה טוב פז, זורחם. אתה אוהב את זורחם? לא משנה, אני בוחר מראש את אנגר. למה פצלת? פתחתי את המבטות. פתחתי את עצבן. אני לא כל כך טוב במדורה. אני יודע. במדורה זה יותר טוב. יופי. אתגר. פז, יש לי את אתגר. יש לי את אתגר. הוא לקח לי את גריף. תביא סבתא. הבן אדם לקח לי את גריף. אוי, יש לו את זה. יש לו את זה מיד. לא. רגע. אחי, אתה רואה את ה-26 של הגריף? זה מה שהיה יכול להיות לי אם לא היה. לכו שם, אני לא יכול להיות, אני באה לך! ביי! רגע, ככה. בום, ירד. בואו הנה. בוא הנה. הנה, תן ענה. בואו. אתה גאים. עם בציל. טוב. שוב. עוד שנייה. אחי בול, ברגע שירים פה זה. וואו! ואז יש לו את הגנים שלנו. יש לו שיש חיים היום. אחי, אני גם טוב. אנחנו עוד קצת מסיימים את זה פה. ככה זה וגם את המקום הזה. שוב, נתתי את זה. כדי להראות את האסקייפי הזה. יאללה, 2, let's go! Good morning, get love. אמרתי לך שזה טוב? שנייה רגע. מה יש לך? מה יש לי? 3, 4, כדאב למיידי. לא שהצלחתי. 3, 4, כדאב למיידי. מה, יצא לי כמו נעני. אחי, אל תפסול לי בשלי. אל תפסול לי את זה. אחי, פתעת את זה. את מי לבחור?
אמרתי שלי, למרות שלא היה כדאי. זה לא היה כדאי. שטות? לא היה כדאי. מה הבעיה בשטות? אחי, אם הם הוא חזרו ספר בגנובסטל ופרנק את הקבוצה שהם היו יכולים לנצח. CR7 יש לי מישהו שקוראים לו CR7. אני הורג אותו כי הוא בוגד. בוא נראה את CR7, מה הוא בוגד, אחי? סתם. אני אביא את CR7. אחי! I'll show you. חדף. זה לא ככה, זה אתה. זה אתה. אחי, זה אתה. הוא אמר לי. אתם יודעים מה ג'סי אומרת בסיכה הכועסת שלה? ג'סי. Safety last. What the fuck? אבל אני רק בום! I'll show you. בום! אחי, לא מוותרים, מה זה אחי? את חייב סון גוקו ביה. אחי, אתה תופסים יזמין. אני יודע מה לשים במקום אתגר, אמא. בחירה בראש אתגר, בולה לי כזה. בחירה בראש גריל. למה פסלו לי את פרנק? זה מטומטם. אחי, אתה אפילו תתגר. אז אני שם דמיון. אני שמתי. לא פסלו. אחי, למה פסלו את אדגר? אני שמתי גריף. לא, למה לא שמתי זיק? גריף, קנג'י וניטה. אחי, קבוצה חזקה. קבוצה חזקה מאוד. שמת לב שכל מי ששמתי עד עכשיו היה לו הייפר צ'ארט אחד? די פתאום, זה החביאה. אוקיי, אנחנו עדיין בלייב אחרי? אוקיי. יאללה. אוקיי, זה כאן. אחי, אנחנו עדיין אתה יודע שחשוב לי להתקן את אדגר, לא הייתי צריך. אחי, אנחנו עדיין בלייב. בכלל לא הייתי זה לא הייתי טוב על הסרטן של אבל אנחנו קודמים למטה. לא. אוקיי, תדעו באנגלית, אני אכתוב על זה לייב. אי אפשר לראות בשידור, רק אני אתן מסך ואי אפשר פאנל. בינתיים אני גם לא העליתי את זה ביוטיוב, אבל אנחנו מדברים לייב. כאילו שאנחנו... עכשיו אי אפשר. אין חרב. עכשיו? כן, אתה זה. באיך לא נמשחק. אחי, אתה מדבר בטעויות שלך. יש לי עוד 2 מכות. אולטי של פתאום. עכשיו יש לי אולטי פתאום. כן, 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 פאקו וניטה. W הייתו מפסידים את זה בלי הניטה. הניטה עדיין 5. יותר מהפז אתה איתי.